הבדל מהותי בין זה שאנשים נהדרים כי הם נוסעים לכל מיני מקומות או מתקזזים בשביל הפן, לעומת בן אדם שנמצא וסף יודע, במצב קשה בבית חולים. ובכל זאת מגיע בן אדם ואומר לך שהוא על ארץ בית. אז מה אתה עושה במקרה כזה? אז אני מצטער, אתה יודע מה? אם אני צריך להיות מואשם, אגב, לא שיניתי בשום דבר את התוצאה, שיהיה ברור. מי שמכיר אותי יודע, כך נגתי בעבר וכך נגתי בעתיד. אני אף פעם לא חשבתי שהמצחה מקדשת אמצעים. חבר הכנסת גילון התקזז עם חבר הכנסת אזולאי, משום שאזולאי היה מאושפז, וזכה לביקורת נוקבת בין היתר מאיש האידיאולוגיה הסדיר, חבר הכנסת יואל חסון. אומר חבר הכנסת גילון על הדברים, חוק המרכולים היה עובר גם אם הייתי מצביע, ויואל חסון דמגוג, נו, קשה לי להתפקע. בוא נגיד מה היה כאן על השולחן, אוקיי, כל חברי האופוזיציה, במיוחד יואל חסון, וגם אחרי זה היום ראיתי ברשתות, איך נכנסו באילן גילון, מה שהם רצו לראות זה אדם שנמצא בהליך רפואי לא פשוט, תחת הרדמה, מטריח את עצמו עכשיו לבוא לכנסת על חוק שגם ככה יעבור. מה אנחנו למדים מזה? לא מעניין אתם שום דבר. כלום. לא זכויות אדם, לא בריאות של בני אדם, לא נפגעות תקיפה מינית. ברור. רק דבר אחד, להגיע לשלטון. זהו. חייבת לציין שיש הם צודקים בדבר אחד, מחלת הכזזת שבכנסת והאופוזיציה היא נורא חלשה, היא דרדלה. בזה הם צודקים. במקרה הזה זה היה 59 לעומת 54. גם אם הוא היה מגיע, מי שיודע לספור יודע שזה לא היה עוזר. ופה אני חייבת לומר, האקט האנושי הזה של לבוא למישהו, לקראת מישהו בצד השני של המפה, שהוא אחרי ניתוח ואחרי הרדמה, ולבוא לקראתו ולשבת בבית, אני מעריכה מאוד את הדבר הזה, ואיכסה להיות. לא מצטרף לחגיגה. קודם כל, אני נגד הכיזוזים בכלל, אני אעשה עוד פעם השאלה מעולם הספורט. כן. אתה מכיר את זה ששחקן פצוע, אז כולם צריכים להפסיק לשחק? כן, אתה לא אתה מבין? כאילו מה, כאילו בן אדם בגולני פצוע לא בא חובש, כמו שבהר המעשה אליו. אותו דבר בכיזוזים. לא צריכים להיות כיזוזים, לא מעניין אותי התירוץ, סליחה, נפל לי הסיגריות. לא מעניין אותי התירוץ, נפלו לי. לא מעניין אותי התירוץ של אינפוזיה, לא אינפוזיה. אתה לא רוצה, אל תבוא, אז תתפטר מהכנסת ותן למישהו מעליך. הוא החובה שלו זה לאופוזיציה. עכשיו, אני לא מבין גם על מה, במילא הרי זה עבר בהפרש של שבעה קולות. אז למה צריך להתקזז בכלל? אז למה אמרת כל מה שאמרת? אם זה ממילא עבר בחמישה, אז למה צריך להתקזז? למה צריך להתקזז? רגע, שאלה. אותי מדהים, אני אגיד לך למה. למה להתקזז? כי לא יודעים מה קורה, כי זה לא בדיוק המספר של כולם. אז זה לא תירוץ. אותי מפתיע מהצד השני העניין. אתם רואים איך יואל חסון מתנהג. אתם שומעים אותו מדבר ככה, אתם רואים בן אדם שנמצא בכזה מצב. לא קם אחד מכל חברי האופוזיציה או המנהיגים, לא אבי גבאי, לא לפיד, לא בוז'י, לא אף אחד, אמיר פרץ, ואומר לו, אדוני, תירגע, ארי שמאי לא צודק, זה לא מעליך, אנחנו לא פה בתורת הגזע. אם הבת שלו הייתה מתחתנת, הוא היה מגיע לחתונה באותו ערב. אדוני. אם הבת שלו הייתה מתחתנת, הוא לא היה דוחה, הוא היה מגיע. אז שהיא הגיע גם. יפה, יפה, תודה רבה. אין יותר שאלות. רק פעם באת. אין יותר שאלות. אין שאלות. שהשיבור, אין שאלות. תן לי לדבר. עניתה, בבקשה. תן לי לדבר, תודה רבה. אל תקטע אותי בצעקות, תודה. דבר שני, פעם באת תגיע לשופט ואתה תגיד לו, מצטער, אני לא יכול לקיים את הדיון היום, וזה, אז כל השופטים שרואים אותנו, תגיד, אתה היית מגיע לחתונה של הבת שלך? לא דוחה לך יותר. יפה מאוד, אין לי שום בעיה עם זה. היה מגיע לבת של החתונה שיגיע לחתונה.